דלוייר, דלוייר, דלוייר. טוב, חלאס עם זה, מה אתה עושה? חלאס. אני לא רוצה לשכוח את השם של המלון. דלוייר, דלוייר. כולם פה על אופניים, תראה איזה יופי. שלום לך, גברת. תגידו, בא לכם לאכול? אני מכיר פיצה מצוינת באזור. כן יוסי, מעניין אותי איך אתה מכיר. זה פעם ראשונה שלך פה, איך אתה מכיר? אני מכיר, מה? אני מכיר. טוב, בואו נעבור קודם במלון אבל לשים את התיקים. סבבה. איפה המלון? אני לא יודע איפה המלון, יש לי רק את השם שלו. דלוייר, דלוייר. בוא נשאל מישהו. סליחה, אחי, סליחה. תגיד לי, אולי אתה מכיר מלון דלוייר? לא, זה צריך להיות באנגלית, תן לי. Excuse me sir, where is דלוריאן? Sorry, I don't know דלוריאן. טוב, תודה אחי, סליחה. טוב, אכלנו אותה. תתקשר לאבינועם. באמת? וואי, לא חשבתי על זה. אני בחול, אין לי שיחות. שלח לו הודעה. אמרת שקנית חבילת שיחות לחול. נכון. שיט! אין סוללה. תחבר ברשת אלחוטית פה ושלח לו הודעה דרך וואטסאפ. אוקיי, רגע. בוא'נה, הכל פה עם סיסמה. אתם מבינים שהטיול כמו שאנחנו מכירים אותו נגמר כרגע. אנחנו בארץ זרה, אנחנו לא מכירים את השפה, את התרבות, אנחנו לא יודעים את השם של המלון, את השם של הרחוב אנחנו לא יודעים. אתם קולטים שאנחנו עבודים באמסטרדם. פם. לא טוב לי. רגע. בואו נירגע, נחשוב בצורה הגיונית. את השם של המלון אנחנו יודעים. לא, אנחנו לא יודעים, לא. את הכתובת? לא? אוקיי, אז מה שצריך לעשות זה להסתובב שעות עד שנמצא אותו. זה לא סיפור, בואו ניכנס פה רגע לאיזה חנות, נבקש שיפתחו לנו אינטרנט. אין, אתה גאון. טוב, יש בעיה. נו, מה עכשיו, מה? הייתי פה מקודם שקניתי סים לטלפון וזו אותה מוכרת. נו, מה הבעיה? אני לא יכול לבוא אליה שוב ולבקש ממנה אינטרנט, היא תחשוב שאני מתחיל איתה. תגיד לי, אתה מבין בכלל את הסיטואציה שאנחנו נמצאים? אתה מבין בכלל איפה אנחנו נמצאים? אנחנו עומדים למות, אתה מדבר איתי על הקשקוש הזה? טוב, תיכנסו אתם, אני אחכה בחוץ. אחי, אם אתה לא נכנס, אתה מחכה בחוץ, זה יהיה הכי חשוד בעולם עכשיו. אז אולי נלך לחנות אחרת. אחי, בוא פשוט נסביר לה, נגיד לה את האמת. היא מתקרבת. אין, אני ידעתי שאנחנו נמות פה, ידעתי את זה. Hey guys, can I help you? אני פעם ראשונה כאן.